שלום לכם, אנחנו בהיכל התהילה, חוזרים אל הפוליטיקאים, השרים וחברי הכנסת הבולטים שהלכו לעולמם, אבל השאירו חותם בלתי נשכח בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית. והיום אברהם בייגה שוחט, איש מפלגת העבודה ושר האוצר המיתולוגי. לפני שנדבר על פועלו והמורשת שלו, בואו נראה דברים שאמר על יושרה ציבורית. אני הייתי 40 שנה בחיים הציבוריים, 22 שנה בערד ו-18 שנים בכנסת. עברתי קרוב ל-25 דוחות מדינה, גם כשר האוצר וגם כראש רשות. מעולם, אבל מעולם, לא נרשם 5 עמודים או עמוד אחד או 10 משפטים או משפט אחד או מילה אחת על ההתנהלות האישית. מעולם לא. ואני חושב שאיש ציבור חייב להיות ישר ושקוף. באוצר קודם כל לא עשיתי מילואים פוליטיים בכלל. באתי, היו אז 10 מנכ"לים. לא ידעתי מה הדירות הפוליטיות שלו, לאחד ידעתי שהוא היה איש ליכוד והשארתי אותו. זאת אומרת, לא, הראש הניהולי שלי היה כזה שבעצם בא ואמר, קח את האנשים הטובים, לא חשוב מה דעתם הפוליטית. ואנחנו מתחילים עם יוחאי שוחט, בנו של אברהם בייגה שוחט. שלום לך. שלום. שלום. קודם כל משתתפת בצערך, אבא הלך לעולמו, לא מזמן, ככה. הוא נראה כמעט איש נחמד מכדי להיות פוליטיקאי, תמיד נראה ככה, אבל אנחנו גם שומעים את הדברים שהוא אמר. הוא היה איש נחמד. הוא היה איש נחמד, איש עגול ונחמד, אבל איש יודע מה הוא רוצה. לא קל כמו שהוא נראה אולי לצופים. ויעידו עליו הבוסים שלו לשעבר, כמו אהוד ברק או כאלה שעבדו מולו כמו פרנקל, אבל עם כל זה... כשאתה אומר שהוא היה לא קל, אתה מתכוון לאבא שהוא היה? איזה אבא הוא היה באמת? הוא היה אבא, בוא נגיד ככה, בתור ילדים היינו ילדים של ראש מועצה. ובעיר קטנה יש לזה משמעות, זאת אומרת, כל אחד יודע מי אתה. הוא היה מאוד עסוק. אבל הוא היה תמיד נוכח, הוא היה בעניינים, הוא ידע מה קורה איתנו, אבל הייתה לנו אמא שניהלה את המשפחה בעצם. הוא ידע איך קוראים למורות שלך, נגיד? לא בטוח, לא בטוח. אבל הוא זכר בן כמה אתה ומתי היום הולדת. הוא הכיר את כל המורות והמנהלים, כי הוא היה, את יודעת, מנהל העיר, אז זה לא הייתה עיר גדולה. כן, אבל הוא היה אבא מעורב, המעורבות שלו, בוא נגיד ככה, אנחנו היינו יוצאים הרבה מאוד לסיני, כל סוכות, כל פסח. היה לנו אבא, זה לא שלא, לא שלא כן. היינו ילדים עם אבא, אבל הוא היה מאוד עסוק. והשנים שלו כפוליטיקאי, כשר אוצר, היו שנים שכבר אנחנו היינו מחוץ לבית, אז היה פחות רלוונטי במובן הזה של, שחסר אבא. כן. הוא התפנה מאוד כשהוא פרק מהפוליטיקה, ואז הוא היה סבא הרבה יותר מעורב. הילדים שלנו, הנכדים שלו, נהנו מיותר שעות סבא מאשר אנחנו משעות. כן, נראה לי שזו תופעה די ידועה אצל כולם. כל הקונספט של work-life balance לא היה כל כך מקובל בשנות ה-80-90. ממש ככה, נכון. תגיד, חולדאי אמר עליו לאחר מותו, כשהלכתי בעיר ברחוב הייתי שואל איך בייגה, ולא היה אחד שלא חייך ואמר, הוא אחלה. אתם הרגשתם את זה? כן, אני אמרתי גם, אני חושב בלוויה, זה לא קל להיות בן של איש ציבור, הרבה ילדים של אנשי ציבור יסכימו איתי, אבל לי היה קל, כי זה בייגה, כי אהבו אותו, כי הוא היה איש ישר, שאומר את האמת, ואנשים האמינו לו, ובחרו אותו בלי, למרות שהוא לא השתמש בשטיקים פוליטיים, לא היה לו את התכונות אולי המתאימות להגיע עד ראשות ממשלה, כי הוא לא היה פוליטיקאי עד הסוף, אבל אהבו אותו, וזו הייתה גאווה גדולה להגיד שאני הבן שלו. אז נגיד מורות בבית ספר, חברים, לא היה לך איזו תחושה שאתה צריך להתנצל על זה? שאבא הוא אבא? ממש לא, תמיד ההפך. תמיד ההפך. תמיד הייתה גאווה. טוב, ספר לנו משהו שאנחנו לא יודעים עליו. משהו שאתם לא יודעים עליו? כן. אני מניח שמי שיקרא את הספר ידע חלק גדול מהדברים שאפשר לספר, שאני יכול לספר עליו, אבל הוא היה, זה שאולי לא יודעים עליו, שהוא היה שחקן כדורגל, אפילו בהפועל תל אביב בנוער, ובנבחרת הנוער, ובנבחרת הטכניון, ואפילו, אני זוכר בתור ילד קטן שהייתי בא למשחקים של הפועל ערד בליגה ג' והיו מחכים ל5 דקות האחרונות להעלות אותו חלוץ מרכזי, כי לרוץ הוא לא ידע, הוא היה עומד ברחוב.
מחכה שימסרו לו, אז כושר לא היה לו, אבל הוא היה שחקן כדורגל טוב. חלוץ מרכזי, זה לא צריך לרוץ? לא במודל שלו, אחד שמחכה ברחבת הכופר, שיגיע הכדור בחמש דקות האחרונות, זה צריך לרוץ פחות. והוא באמת אחד שאהב מאוד מאוד גם לראות ספורט, אבל בעיקר אהב לראות את הפועל תל אביב. הוא גם סיפר על זה, שגם אם היה משחק בערוץ אחר של מנצ'סטר סיטי נגד ליברפול, באותו זמן הפועל תל אביב מול הפועל חדרה, הוא הסתכל על הפועל תל אביב, מפסידה להפועל חדרה. זה היה אחד מהחטאים שלו. כן. אם הוא היה עדיין בחיים, יש איזו שאלה שהיית רוצה לשאול אותו ולא הספקת? לא חשבתי על זה. אני מקווה שהוא פגש את אימא שם. שאימא שהלכה שנה וחצי לפניו, והייתה שנה לא קלה בשבילו. כן. כי הם היו מחוברים, הם היו 71 שנים ביחד מגיל 15. אנחנו לא הכרנו את היחידה הזאת מפורקת לשתיים, ידענו רק שיש תמה ובייגה כגוף אחד, ובהחלט זה ניכר על השנה וחצי האחרונה. אז אני הייתי רוצה לשאול אותו עכשיו, שהוא שם, האם הוא פוגש אותה, אם הוא רואה אותה, ושימסור לה נשיקות וחיבוק מכל הילדים והנכדים, זה מה שהייתי רוצה. כן, וואו. תכלס הוא תכנן את הפרידה שלו ככה, זה לא איזה משהו שנפל כרעם ביום בהיר, אז אני מניחה שאת רוב הדברים שקשורים לחיים כאן, הספקת לשאול ולסגור. הוא עושה פרידה באמת קלאסית, הוא גם ברמה של כל השנה וחצי האחרונות, ישב וכתב את סיפור חייו באופן מאוד יסודי וטוטלי, כמו שהוא ידע לעשות כל דבר. הצליח לעשות גם אירוע מאוד מאוד יפה ומרגש של השקת הספר עם כל האנשים שהיו יקרים לו, ואפילו הצליח להיפרד, אפילו בבית חולים בשבוע האחרון, נפרד יפה ובהכרה מלאה מכל המשפחה ומהחברים הקרובים שלו. כי הוא ידע שזמנו קצוב, הוא ידע שזה הסוף, והוא עשה פרידה, לא השאיר, שום דבר לא מטופל. הוא היה גם איש מאוד יסודי ויעיל, אז הכל כתוב, הכל מסודר, עשה את הפרידה כמו שהוא תכנן, ובאמת על זה רק אפשר להגיד תודה. כן. יוחאי שוחט, תודה רבה לך שהיית איתנו ונתת לנו הצצה נוספת לאיש. להתראות. תודה רבה. אנחנו ממשיכים מעוד קטע של בייגה שוחט. הפעם הוא מדבר על ראש המחנה שלו במפלגת העבודה, יצחק רבין. הנה. רבין לא היה איש נחמד מי יודע מה. לא שם את היד על הכתף של מישהו. אבל רבין היה בן אדם ישר, בן אדם אמין. ידעת שהוא מדבר איתך, הוא אומר את האמת, הוא לא תמיד אומר את הכל. בניגוד למה שיש לנו היום. הוא היה איש, בניגוד למה שיש לנו היום. מה שיש לנו היום. אתה לא יודע אם מילה זה מילה. הכל הצגה, הכל סקרים. רבין היה איש פשוט, מבין את העניין. הוא ידע שהוא בא להיות ראש ממשלה כדי לעשות מה שהוא לא לשבת על הכיסא. הוא לא היה לו קל עם עניין עושה. אבל מנסו החליט הוא עשה את זה. בתחום הכלכלי הוא נתן לי את כל הגיבוי. ואנחנו ממשיכים עם דוקטור יוסי ביילין, שכיהן בכנסת לצידו של בייגה שוחט במשך לא מעט שנים. שלום לך, דוקטור ביילין. שלום וברכה. בוא נדבר באמת על העניין הזה של יושרה של בייגה שוחט. זה ממש ניכר בהמון, חלק גדול מאוד מהעשייה שלו והדברים שהוא מדבר עליהם. תראי, הוא היה איש של, אם תסלחי לי, no bullshit. יכולת לדבר איתו על כל נושא, והוא היה אומר לך מה דעתו. לפעמים גם אם זה לא נוח לא, לומר את זה. וידעת שתוכו כברו, באמת, זה, אם אני צריך לתאר מישהו שתוכו כברו, זה בייגה. וואלה, כן. ביקרתי אותו 50 שנה. מה באמת התרומה העיקרית שלו לציבוריות הישראלית, לפוליטיקה הישראלית? היו לו, הייתה לו שורה של תרומות, אבל התרומה המדהימה שלו הייתה ערד. הוא לקח מקום והפך אותו לעיר, לעיר מוצלחת. ואני כשבאתי לראיין אותו ב-74 כראש העיר שזכה באחוז התמיכה הגדול ביותר בארץ בבחירות של אותה שנה, ראיתי אדם שהיה מזוהה לחלוטין עם המקום שהוא עמד בראשו.
כן. ואחרי הרעיון איתו, יצאתי לרחוב של העיר, היא עוד לא הייתה כל כך עיר, ושאלתי אנשים על, על בייגה, זה הייתה כתבת צבע, על איש צעיר, על מנהיג צעיר צומח, ומה ששמעתי ברחוב, אני, זה לא היה מבוים, הייתה הערצה מאוד מאוד גבוהה, מאוד רבה, לאיש הזה, ואמון בו. כן. הוא היה איש שיכול היה לייצר אמון בקלות. איזה מילה נהדרת זה אמון, כמה אנחנו מתגעגעים. כן. ואי אפשר כמובן... כן, אתה אומר אמון, יושרה ואהדה כללית. ואי אפשר כמובן שלא להתייחס לתפקיד שלו כשר אוצר, או כמעט, השם שלו כמעט שם נרדף לשר האוצר. איזה השפעה לדעתך הייתה לו על הכלכלה הישראלית, כפי שאנחנו מכירים אותה היום? תראי, היו הרבה מאוד דברים שהוא עשה. לא הייתה לו השכלה כלכלית, הוא היה מהנדס. אבל היה לו common sense, I mean, הוא היה בחור שהבין עניין. כשהוא לא הבין, ביקש שיסבירו לו. אחרי שהסבירו לו, הוא שלט בחומר. והוביל מהלכים, כמו המהלך של הרפורמה בפנסיה, וכמו המאמץ הגדול שלו, שבסופו של דבר לא צלח, להטיל מס על הבורסה. הוא רצה מאוד להטיל מס על הבורסה. ובשלב מסוים, ראש הממשלה, כפי שציינתי, הוא היה איש המחנה שלו. אבל אולי דווקא בלזה, רבין הרגיש שהוא נוח להגיד לו שהוא מסיר את תמיכתו מהרעיון הזה. כן. לשמחתי, לימים, הוחזר המס על הבורסה. אבל בשביל בייגה, שזה היה אחד המאבקים הגדולים ביותר שלו, נגד הטייקונים, כאשר רבין בישר לו שהוא מסיר את תמיכתו מהרעיון... אז הייתה שם תחושת כישלון, אולי. אכזבה, אכזבה עמוקה מאוד. אני זוכר, הוא דיבר איתי על זה, היינו באותה ממשלה, וגם עבדנו לא מעט ביחד כשרים, הוא קיבל את זה קשה. וזה לא היה המקרה היחיד שהוא קיבל דברים. היה איזה משהו באמת שהוא הביא עליו חרטה בעשייה שלו, בתור מי שככה עבד בצמוד אליו? לא, אני לא יכול להגיד לך ששמעתי מפיו מין דבר כזה של חרטה. ואם תשאלי אותי אם היה נושא שהיה ראוי לחרטה, בוודאי שאני לא יכול להגיד לך דבר כזה. גם התפקיד שלו בהסכמי פריז וגם בדברים אחרים. אבל אני יכול לספר לך סיפור על המינוי של נגיד בנק ישראל. הוא היה אז שר האוצר, אני הייתי שר המשפטים, ונגיד הבנק סיים את תפקידו, והיה צריך למנות מישהו אחר, לבייגה היה מועמד, וראש הממשלה ברק העדיף עליו את דוד קליין. שדוד קליין היה איש יקר מאוד, ואני באופן אישי שמחתי על השירות שהוא ימונה אלה, לנגיד הבנק, אבל בייגה רצה שיהיה מישהו אחר, הוא לא רצה שקליין יהיה נגיד הבנק, זה לא היה סוד. כן. בשלב מסוים ברק קבע ישיבת ממשלה שבה הייתה אמורה להיות, אמור היה להיות דיון ארוך בעניין של מינוי נגיד הבנק. ובייגה אמר שהוא יצביע נגד המינוי הזה. עכשיו, זה ששר אוצר מצביע נגד מינוי של נגיד הבנק, אני חושב שזה היה ללא תקדים. וברק ניסה לשכנע אותו. אני אמרתי לבייגה, תראה, אני לא נגד קליין, אבל אם אתה כל כך נגד קליין, וזה לא רק עניין שאתה חבר שלי, אבל אתה שר אוצר, אתה לא יכול להיות מצב שאתה תתנגד למינוי של נגיד הבנק, ואחר כך תעבוד איתו. תצטרך לעבוד איתו, כן. ולכן, אם תעמוד בהתנגדותך... אני איתך. אני אמנע. כן. אבל אם אתה תימנע, אני אצביע בעדו. זאת אומרת, אתה אומר שנתה אחת ימינה מההצבעה שלו אתה לקחת, אבל כן נצמדת אליו. חיים אורון אמר עליו בהספד שהוא היה שילוב... הסוף של הסיפור זה שהוא הצביע...
שהוא נמנע. הוא נמנע. ואז באתי בעד. בעד, כן. אבל, okay. אבל לא היה לו קל, זאת אומרת, זה לא שהוא היה קרוב מאוד לברק, הוא היה קרוב מאוד כן. לרבין, כן. אבל יחד עם זה, כשאתה שר, יש לך תמיד חיכוכים עם שרים אחרים, עם ראשי הממשלה. אבל אתה אומר שהיה שם לכל אורך הדרך מצפן מאוד מדויק שהוביל אותו נכון. אנחנו צריכים לסיים, דוקטור יוסי ביילין. אז תודה רבה לך שהיית איתנו פה היום. ושיהיה המשך יום נעים להתראות. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו. אתם מוזמנים לצפות בנו ובתוכניות אחרות בכל זמן שתרצו בערוצים הדיגיטליים שלנו. חפשו את היכל התהילה בערוץ כנסת בפייסבוק, בטוויטר או באינסטגרם ובטלגרם. כמובן, להתראות לכם.